זוכר איך היית מנגן לי בגיטרה? כן. הייתה לך איזו מנגינה שקטה, עצובה כזאת, שתמיד היית מנגן. זוכר? מה מצב העניינים? איזה עניינים? העניינים. אני לא בעניינים האלה. עזוב, אני נשוי. טוב, אני יודע שאני אמור לעשות את זה רק מחר, אבל... חכי רגע. אוקיי. ולמה אתה מתחיל את העבודה כמו סולח אותי? די, יהיה כיף. רוצים לדעת יותר על כרטיס אשראי אקטיב? אז בואו ונראה איך זה עובד. ערב טוב. אז אחרי שני הפסדים רצופים בתום הסיבוב הראשון, ויהיה איתנו אלון שטיינברג. אני שמח לארח כאן את אלון שטיינברג. תשמע, אני אתן לך שם של מחזה, ואתה תגיד לי לבד, בלי שאתה יודע, מי המחזאי.